בדיק הצדיקים קודם כל, זכות הצדיקים. תעשי משהו עוד רק כי זה החום, לפעמים זה גורם לזה להתפוצץ. תודה רבה. ככה, לילדים, הגנה. זכות הבעל שם טוב הקדוש, זכות רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, זכות דוד המלך, זכות אליהו הנביא, זכות משה רבנו, זכות השם הטוב מלא יום הגילולה שהיה של שמואל הנביא. בזכות חז להשם. אוקיי, שבוע טוב לכולם. יהיה רצון שכל דברי התורה שנאמר יהיה להצלחת הבית במשפחה בעבור השם הטוב היקר שלנו ג'ורדן יוסף בן אברהם ואימא אסתר ורעייתך איילת, איילת בת, בת מרים, כל אחד לפי גודלו ומעלתו, ששבוע טוב לכולם, בשורות טובות, חודש מבורך. לשאלה שכרגע שאלו, ידוע שהאדם, אנחנו אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שמור והצל עליך בכל רע למען שבת תהילתך, הנה שבת קודש אהובה עוברת ויוצאת, כתוב פעם עוברת, פעם יוצאת, ו... וברכים לרפואה, לחיים, כל מה שרבית הכותב הזה. ידוע שכל יהודי ויהודי הוא שונה והוא לא שם לב לזה, אבל צריך לשים לב, שיש הבדל בין הנפש לרוח והנשמה. זה אומר שכל יום אתה אומר ראשון בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת, רביעי בשבת, חמישי בשבת, שישי בשבת, שבת קודש, מזמור שירכן הלוך הדבר. למה? כל השבוע אתה מסתכל שהנשמה של האדם היא נשמה להבדיל, כמו אם היא לא בקדושה, היא כמו בדין נשמה באמתית. שאדם זה אכילה ושתייה, שימו לב שכל השבוע אתה יכול לישון בשעה 1, 2, 3 לפנות בוקר, בלי בעיה. אבל כל השבוע אתה דומה לאותו אדם שרק אוכל, או רק שותה, או רק לגוף תאוות, אתה לא מספק את הנשמה. אם אין רוחניות, אם אין תורה, אין תפילה, אין שמיעת קדיש, אין ברכות השם המבורך, כל זה, זה נותן רק יכולת קיום לגוף גשמי, בלי קיום רוחני לאדם. אבל מגיע שבת, ערב שבת, אדם לפני, אברהם, כבודו מקשיב, ערב שבת, עבור שבת, הגוף של האדם משתנה. למה משתנה? אדם מחצות היום, הוא לא אותו בן אדם. כי מתעבר בו, הנשמה יתרה. שימו לב, ערב שבת, שולחן שבת, אתה תאכל, בעיקר המחמירים הראשונים זה המרוקאים. אתה תאכל, תראה, הוא אוכל סלטים עם חלות. אחרי זה הוא מחמיר לאכול דגים, סלטים וחלות. ואחרי זה הוא מסיים את זה, הוא מקבל את המנה של בשר וקציצות וקוסקוס והכל וזה, וברוך השם גם את זה הוא אוכל. ואתה מסיים את זה, ברוך הבא, ברוך הבא, ברוך הבא, שב לידינו, לא מרחק. הוא אוכל את זה, אתה רואה שהוא עוד יכול אחרי זה פיצוחים ופירות ועוגות ולא מספיק, עוד היד נטויה. אבל שימו לב רבותיי, ערב שבת, אדם על שולחן שבת, הוא עוד לא מתחיל לאכול, מה הוא מקיים דבר ראשון? על משכבי בלילות, ביקשה שאהבה נפשי. בקשתים כבר לא מצאתים, מציוני השומרים הסובבים בעיר. למה? זה נשמה יתרה. נשמה יתרה היא לא צריכה הרבה אוכלים. נשמה יתרה היא מסתפקת במעט. ולכן הנשמה יתרה שמקבלת מעט אוכל, הקדושה של השבת משרישה את הנשמה העליונה. לכן ערב שבת זה ירידת הנשמות הגבוהות ביותר שיורדות לעולם. לכן זה מצווה של פריאה ורבייה בשבת. וזה הדרגה שאדם זוכה להענק את השבת. יש תיקון אוכלים, יש תיקון המשקים כדין בעירה של מרים, יש תיקון הנשמה, יש תיקון הרוח. זה לכן נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה. והשבת היא רפואה לכל הגוף כולו.
רבנו כותב את זה, הרבה לא מיישמים את זה להלכה, אבל רבנו כותב שהאוכל של שבת לא משמין. אדם אוכל אוכל שבת לא משמין. אומר למה? מכיוון שאם האדם עושה את האוכלים רוחניים, לא גשמיים, הוא אוכל אוכל רוחני, הוא מקדש את האוכל, הוא אוכל שהוא הרוח שלו, היא הנשמה שלו. אלוהי נשמה שנתת בי, אתה ברתה. אדם בא לעולם, הוא בא נשמה נקייה לעולם. אין בו חטא, אין בו אבון, אין בו צרה, אין בו כלום, הוא נקי. בגלל זה תינוקות, יש חודש אחד, הרמב״ם כותב שיש חודש אחד שהקדוש ברוך הוא לא כיבד אותו. איזה חודש? חשוון. חודש מר חשוון הוא חודש היחידי שאין לו שום חג, שום דבר. אז הרמב״ם כותב שהקדוש ברוך הוא באמת חס על החודש חשוון. בכתובה אנחנו כותבים חודש מר חשוון. מי זה מר? זה אדון. השם כיבד אותו. אמר לו, לא מספיק לי. אמר לו, ניתן לך את כל הנשמות של כל הצדיקים בחודש שלך. רובם נפטרו. אמר לו, מספיק. אמר לו, אני רוצה מה? נשמות של תינוקות של בית רבן. אמר לו, רק בחודש שלך כתוב, מפי עוללים ויונקים יסד תעוז, אין עוז אל התורה, תינוקות של בית רבן הם הכפרה של כל התורה כולה. ולכן, בהם השם יברך לא יכול לגעת כי הם מתוקנים. אבל בגלל שהם מתוקנים הוא יכול לקחת אותם. אדם עכשיו, הכוס הזאת תישבר ברצפה, מה כולם יגידו? מזל טוב. בטח, כי זה לא על חשבונך, מה אכפת לך? אם זה היה עם המזל שלך או חשבונך, היית אומר מזל טוב, חבל. ואם זה אשתך עשתה, כל גבר, אשתו עשתה, מי שברך עם אותנו. למה? יש לך ערך סמנטלי לדבר הזה. אתה יודע, זה דבר ערך, הוא יקר. תחשבו, אדם נופל בעבירה, מה הוא מפיל לו במזל? לכן, המזל של האדם הוא כל יום מחדש. יום ליום הביע עומר, לילה ולילה, יחווה דעת. לא דומה יום ליום כי הביע עומר. לא דומה לילה ולילה כי יחווה דעת. הדעת משתנה, הכל משתנה, מזל משתנה. דרך אגב, לגבי עניין של מזל, כתוב וישכם אברהם בבוקר, ומה כתוב בהמשך? ויחבור חמור אמו בחוש שהם יחדיו אל המקום ההוא. יש שאלה, איזה מצווה בבוקר לקום? אתה הולך להכות את הבן שלך. איזה מצווה זאת? זה לא ברית מילה. אתה הולך להכות ילד. אתה שמח בזה? מוריי ורבותיי, כתוב שאברהם אבינו מנהג חסידים לעשות ברית מילה בבוקר מוקדם. למה? חז"ל אומרים שפגימת המזל היא בזמן הברית. זה אומר שהרבה עושים אירוע. מתי עושים את הברית? בחמש, שש בערב. למה? שכולם יסיימו את העבודה ויבואו עם הצ'קים להביא מתנה. לא, ככה. גם אם נוהגים בבוקר. לא, עוד פעם. כל העולם לא נוהג ככה. בדרך אגב, גם בקנדה, כולם עושים בבוקר. כולם בבוקר. בארץ זה שונה. לא, לא שונה. רק אלה ששינו את זה. זה לא שונה. למה? אנשים רוצים אירוע ומוזיקה והכל, ועושים את הברית חמש-שש בערב. מוריי ורבותיי, יש את הארבע שעות המחולקות במזל של האדם. לימוד תורה הוא לא במעלה גדולה כמו בלילה מהיום. למה? מחצות לילה עד עלות השחר, זה הארבע וחצי שעות האלה, שאין יכולת הטומאה לגעת, סתרה אחרה לא יכול לגעת בקדושה הזאת. זה לימוד תאור, גם לא נשכח דרך אגב. לימוד תורה של לילה לא נשכח לאדם. למה? כי כל העולם רובו ישן. אין לשון הרע, אין רכילות, אין טומאה, אין פגימה, אין נאוף, הכל נקי מן העולם. אפילו מלאכי שרת לא יכולים לגעת בזמן הזה. נקי וזך. מאידך גיסא, תלמד תורה ביום, זה מדבר, זה מרעיש פה בחוץ, מי שעשה, אתה רק מסובב כל מה בבלבול, אתה לא מצליח. מאידך, ברית מילה. כתוב חז"ל, דעת האגרא, מזמן תפילה, מגן אברהם, דעת האגרא, מזמן תפילה, שזה אומר ארבע שעות זמניות, עלות השחר, נץ, עד שעה עשיר, מהשעה העשירית של הבוקר, זה זמן מורה ורבותיי, שהמזל מתקיים, המזל מבורך. ולכן, אדם שמקיים ברית מילה בבוקר לא פוגם במזל של הילד שלו. וזה משמעות אדירה ביותר. ולכן תסתכלו גם כמו שיש את המזלות. מזל בתולה, לפי הסדר, מוזניים. למה? כל אחד נולד בזמן הזה עם נקודות אחרות בנשמה שלו, שהוא מקבל שפע אחר מהשני. זה אבא שלו, שונה מהמזל של הבן שלו. הבן שלו, שונה מהמזל שלו. אח שלו, זה אותו אח, מאותו אמא ואבא.
זה יהיה מבורך בזה, זה לא יהיה מבורך בזה. הוא מבורך בזה, הוא לא מבורך בזה. למה? תלוי באיזה שעה וזמן ליום ותאריך וזמן שהוא במולד, מולד ממנו, זה השעת מזל של אותו אדם. עם ישראל, אנחנו לקראת מתן תורה. שאומות העולם באו לקבל את התורה כמונו, לפנינו גם, 70 אומות. כל אומה ואומה אמרו לה, בואו קמים את התורה, אמרו מה כתיב בה? אחד אמרו לו, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה את שקר, לא תסנך רב בלבבך. כל אחד כתוב לו משהו אחר. אומות העולם לא היו מוכנים לקבל את התורה. שעשרת הדיברות מדברת אלינו, לא תרצח, זה באמת כדעת התורה, המשנה אומרת. כל המרים יד על חברו, רק מרים יד, לא ירביץ, הרים יד, נקרא פושע חד ושלום ישראל, חד ושלום מביא מיטה על גופו. למה? לא על המכה שהבאת, עצם שחשבת. מחשבה מצרפת למעשה, גם בטובה וגם ברעה. עירורי העבירה קשים מן העבירה. אדם מערער במחשבה מעשה יותר מהמעשה עצמו. למה? אתה עכשיו מגיע לאיזה מקום, איזה פר. כמה אתה מתכנן במוח עד שאתה בא למקום ותראה את היופי וליהנות מהכל. אתה מגיע למקום, הכל יורד לא כמו שחשבת. למה? כי כבר טעמת. טעמו הוא כי טוב השם. עד שאתה לא טועם ורואה, זה לא דומה באדם. אדם מגיע, טועם הדבר, זה אחרת לגמרי. ככה אנחנו רבותיי. שאומות העולם התורה אמרה לא תרצח אצלנו, זה באמת לא תרצח. אחד משפיכות דמים, מוריי ורבותיי, כתוב תולה ארץ על בלימה. אל תגיד תולה ארץ על בלימה, פנחס, אלא תולה ארץ, אל תגיד אותיות בלימה, בלי מילה. תבלום במילה, מילה. למה? היה פעם, אחד השיעורים קבועים שאני מוסר, בשיעור היה אדם שבחור שהקדוש ברוך הוא לא פקד אותם בזרע קיימה. ואותו הבחור אמר בשיעור, דרב, אני אין לי ילדים 12 שנה, אני רוצה ילדים. אמר לי, איזה סגולה, מה אפשר לעשות להיפקד? אמר אותו, תקשיב טוב, אם אתה רואה שניים מתקוטטים, אבל זה שמעליבים אותו, מביישים אותו, משפילים אותו, לא עונה, ולא מגיב, ומוריד את הראש ונכנע מכאבו, ולא עונה, רוץ תבקש ממנו ברכה מהר מהר, ואתה תזכה מאותו זמן להיפקד איזה רק קיימה. הוא אומר לו, איפה אני אחפש את זה? אמר אותו, השם יזמן לך. עברו איזה חודשיים, אחותו ילדה בן, הגיעו לברית מילה. מגיעים לברית מילה, והאבא של החתן, ואבא של הכלה, כולם נפגשים, מזל טוב. אז האבא של החתן אומר, מי הסנדק? אז הבן שלו אומר, אבא של הסנדק. אמר, לא, בשום פנים ואופן, הוא לא יהיה סנדק. אמר לו, למה? אמר לו, כי את החתונה אני שילמתי, ולא הוא, הוא לא יהיה סנדק. התחיל מריבה, אולי שעתיים לפני ברית. וצעקות, ובושות, והכל. ועכשיו האבא של הכלה, אח, זה האח שלה, זה שהיה בשיעור, אומר לאבא שלו, אבא, אבא, אל תענה, אל תענה. אמר לו, למה נדע? תראה מה אומר לי. אבא, אל תענה. אמר לו, הוא מדבר אל הלב, לפני כולם פוגע, ואני לא ענה לו. אמר לו, אבא, אל תענה לו. מוריי ורבותיי, הוא באמת שותק, לא עונה, לא עונה, לא עונה. והנה, באותו זמן, אבא שרוצה לענות, אומר לו, אבא, אל תענה. אם תענה, הייתי בשיעור של הרב, והרב אמר, שאם אתה לא תענה והוא ביזה אותך והשפיל אותך לפני כולם ולא תענה, אתה תברך אותי ויהיה לי זרע קיימה. אמר לו, בגלל זה אני צריך לשתוק? אמר לו, כן. באמת רבותיי, האבא מצער בדמעות, שאבא של החתן ככה ביזה אותו, בירך אותו, שהשם ייתן לך ילדים, הבן תעזוב אותי עכשיו. ברח מהאולם. כל הקהל, כולם, בלגן, אין ברית. הלכו, פייסו אותו, אבא של ה... חתן, הלך לבקש סליחה, ואמר לו, טוב, אני מבקש, אני טעיתי, לא יפה מה שעשיתי, אני סולח לך. אני תמחה לי גם כן, בוא נסלח. אתה תשאל סנדק. אמר לו, אז הבן, אמר לו, טוב, לפחות את השם ניתן לך, אמר לו, גם את השם תדעו של אבא שלה, אני צריך לתקן את זה. באמת, עלה למעלה, עשו את הברית, והכל עבר לשלום. כעבור מוריי ורבותיי,
שלושה חודשים, אשתו נפקדה לזרע קודש קיימה. זה רק אמת אני אומר. נפקדה לזרע קודש קיימה. זכיתי, ברוך השם, להיות הסנדק של הילד הזה. וואו. תקשיבו מורה ורבותיי. הילד הזה גדל, אחד הפעמים בשבת, אם אתה לא רואה בלם כל השבוע, אז אתה רואה אותו בטיילת של השכונה, כי שבת כולם הולכים מעגלות, בעגלה ובזמן קרים, כולם הולכים מעגלות עם הילדים. ואז אני רואה אותו אחרי כמה זמן, ואני רואה אותו, כבוד הרב, מה נשמע? הנה, הנה הילד של הרב. מה שהרב, כבוד הרב, בירך אותי, הנה, בא לי בן. אומר לי, אבל יש רק בעיה אחת. אומר, מה הבעיה? אומר, יוסף, מה הבעיה? אומר לי, כבוד הרב, הילד הגיע, אבל בעיה אחת יש. אומר, מה הבעיה? אומר, גם את העצבים שלהם הוא קיבל. הוא עצבני, הוא עצבני כמוהם בדיוק. אומר, זה בעיה. אבל אתה, מה אתה רוצה? אין עוגה שלמה. אין עוגה שלמה. רבי יהודה החסיד כותב שכל מקום שלם, שם הקדוש ברוך הוא לא נמצא. למה? כי לא רואים את מקומו של הקדוש ברוך הוא. שימו למורה ורבותיי, כתוב, חופה וקידושים. היא אמורה להיות חופה שלמה, נכון? אז למה שוברים כוס? זה חורבן. חורבן זה אבל. אתה מזכיר אבל בזמן חתן וכלה? זה לא נכון. איך הקדוש ברוך הוא ייכנס ביניהם? חייב להזכיר את זה. אתה עכשיו עושה סעודה, יושב בשולחן, חייב להרים מפה מצד אחד כדי שלא ישלם. למה? איך אתה יכול לקיים שולחן שלם שהקדוש ברוך הוא אין לו מקום שלם? איך אתה יכול לאכול צלחת מלאה ולא לקדוש ברוך הוא אין לו מקום הבאת קורבן? כל מקום שאתה רואה לקדוש ברוך הוא. רבי יהודה אחרי זה כותב, אדם שיש לו עכשיו בנה, בית, סגר פה עכשיו את החלון פה, חייב להלכה להשאיר חור שיהיה מקום למקומות הרוחות לעבור. חייב להלכה. וזה רבותיי, ברית מילה, תינוק לא שלם. תינוק שבא לעולם, הוא נקרא שלם? פנחס? למה לא? פה, פה. הוא לא? הוא לא. הוא לא מהול. שאתה מל אותו, אז אתה משלים אותו. מתי אישה נקראת שלמה? אחרי שהתינוק פותר אותה, לכן פטר רחם. עד שהוא פותר את הרחם של האם. אז היא נקראת שלמה בתורה. אז היא לא שלמה. זה מחלוקת בית שמאי, בית הלל, האם בשניים ואחת, אחת ואחת, שניים ושניים, זה מחלוקת. אבל ודאי שלם מתי? שרק אחרי שלמות ברית. אז לבת אין ברית. אתה כותב באירועים, אנשים מזמנים, אינכם מוזמנים לבריתה. מה חותכים אני לא יודע. מה זה בריתה? זה ודבת. דינה. זה וטוב, זה ודני אלוקים. מה חותכים? מה זה? לא. אישה, מתי היא זוכה לשלמות? אחרי שהיא הולדת את הילד שלה. הוא פותר את הרחם שלה. דרך אגב, זה אחד הרבה טועים בהלכה. אי אפשר לעשות פדיון הבן לכל אחד. אישה שבאה וקיימה עובר עד 40 יום, תלוי באיזה חלק מן השעה, אם זה מחלק רובו של היום עד לפני השקיעה, שקיעה לזמן צאת הכוכבים, או צאת הכוכבים שבין השמשות. יכול להיות שאפשר להתיר אותה שהילד הזה נפל לקיים פדיון הבן. מצד שני, אישה שילדה לדש, כמו שקוראים לדש קטה לפני, אחרי הרבה זמן, העובר הזה פדה אותה, היא לא יכולה לקיים פדיון הבן. אישה שילדה קיסרי, לא יכולה לקיים פדיון הבן. וגם יותר מזה, אדם, עכשיו הייתה שאלה, אותו דווקא מינה, היה לי פעם מקרה, זוג שחיתנתי, והאישה, לא עדינו עליכם, הייתה לפני זה ושימשה את גופה, והייתה בהיריון, והפילה את העובר שהפילה. עכשיו, חיתנתי אותה. היא הביאה בן בכור ראשון. שמע הדין בהלכה. אם ההורים שלה ידעו כולם, שהיא לא הייתה בכבודה, וגם בכתובה, אני לא כתבתי עליה מטרחתה. כתבתי עליה בטולתה. למה? אתה תבייש אותה מול כולם, והילדים שלה ובעלה יראו את זה, אתה מחלה שם שמיים עליה? זה בעיה מאוד. עכשיו היא אומרת, גודרה, מה אני עושה? יש לי פדיון הבן. איך אני אעמוד מול כולם, בעלי כולם? איך אני אגיד מה קרה? אמרתי לה, תדאגי, נעשה פדיון הבן, נברך את הילד, נקיים הכל. קדוש ברוך הוא מורי ורבותיי, זה התורה שלנו. למה לא לבזות שם השם יתברך, הבו גודל אלוהינו, לא לבזות את בת ישראל, אתה יכול לעשות שינוי. למה שמו יתברך, מוכן הקדוש ברוך הוא, שימחקו את השם שהוא מעל פני האדמה למען שלום בית, למען שלום, למען אהבה ואחווה, שלום ורעות. זה מורי ורבותיי, סכנה גדולה בדברים האלה. הכל פנים, זה ברית מילה.
שולחן שבת, שולחן שהוא מתקיים בסעודה, כל זמן שאתה לא מתקן אותו, מה התיקון? זה הדבר תורה. מה התיקון? זה שירת השבת. מה העלית הניצוצות הקדושה, הרמת את האוכלים בקדושה, קידשת את השולחן ואת השבת, האוכלים האלה עומדים לך לרפואה. תיקון המים האלה, תיקנת אותם ברוויה. כל מה שאדם עושה, אדם מתפלל רבותיי, זה תיקון לרמח איבריו שסגידם. ולכן רבותיי, אדם לא יזלזל, הוא לא יכול לדעת מאיזה דבר הוא מתקן את הנשמה שלו. וזה התיקון רבותיי. לכן שאומות העולם באו למתן תורה, לקבל את התורה, לא תרצח? רבותיי, שימו לב, אתם פה באמריקה. האמריקאים, הם רואים אנשים על הרצפה או מישהו נפל, אף אחד לא נוגע בו. זה משהו מפחיד. אני אדבר איתכם סיפור לפני, ברוך הבא, רבותיי, ברוך הבא. מתביעות. אה? מפחדים מתביעות. כן. רבותיי, אני אומר לכם דבר שקרה לפני, אני לא זוכר, אולי 15-16 שנה, ב-LA. ב-LA, הייתי רבותיי, יצאתי מהתפילה, ואני רואה אישה על הארץ. ואני בתור יהודי, טבע של יהודי, רוצה לעזור. אומרים לי, רבי, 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 גו, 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 גו. אמרתי, I'm not a Jewish, no, go, go, זה מאפיה, מאפיה. אמרתי, רבי שמעון, רבי בעננס, ברחתי מהר. עם התפילין, אמרתי, מה מאפיה? אני רואה אנשים עוברים עליה כאילו גבשושית, כמו במפי. לא מתייחסים אליה. בישראל, תשימו לב, בן אדם ייפול על הארץ, התעלף, 60 איש באים לעזור לו. בסוף קודם בעיתון מרבון, לא מת, לא מדום לב, לא מת כיף לב, לא מכלום. לא היה לו אוויר. 60 באו לעזור, להרגו אותו. אנחנו כאלה רבותיי, אנחנו רחמנים, אנחנו עם של טוב לב, עם של נתינה. זה המהות. שהתורה אמרה לא תרצח, אתם יודעים, הרבה שאלו אותי, הרב, למה יש פסיק בלוחות הברית? לא תרצח, לא תגנוב. מה זה הפסיק הזה? לא. אדם צריך להבין מחשבה מצרפת למעשה. למה לא לרצוח? למה לא לגנוב? למה לא לנעוף? למה לא תאונה את שקר? למה שמורת יום השבת לקדשו? לא תסתה את אחיך בלבבך. אם אדם יסכים, למה לא? אם זה כן, אז היה לא, זה לא מתן תורה. אם היה כן, זה לא מתן תורה. זה לא. כדי להגיע לתורה צריך לא לעשות, ולא לגנוב, ולא לשקר, ולא לרמות. שימו לב, שבין אמת לשקר זה שמיטה להר סיני. אמת איך כותבים? א', מ', ת'. א', שתי רגליים על הקרקע. מ', עם הבטן על הקרקע. פה זה במקרה פה, אוריקן וטייפון, אתם יודעים מה זה? זה צריך פה אמת חזקה. אמת על הרגליים, שתי רגליים על קרקע. מ', עם הבטן על הקרקע. ת', שתי רגליים ועוד רגל שלישית. שלוש רגליים, אי אפשר להזיז אותה. שקר, גם צמוד באותיות. צריך, אמת מה צריך? א', תחילת התורה. מם, אמצע התורה, תף סוף התורה, זה אמת. שקר, צמוד, שין, שין כופרש. כזה שקרן, מרוב שהוא שקרן, הכל צמוד. שקר, איך קודם? שין, רגל אחת, נופלת. קוף, רגל אחת, נופלת. רש, רגל אחת, נופלת. שקר ואמת לא חדו. שימו לב, אה? לשקר אין לרגליים, רגל אחת. לכן היא שקרנית. כי קודם נופלת, הוא רוצה לקום בחזרה. אבל בואו תראו. התורה שלנו מתן תורה. איך התורה שלנו מתחילה? איזה עוד מתחילה התורה? זה טעות. אתה מחר איזה יום? א', אז למה התורה מתחילה בבית? תתחיל ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה בראשית? ואם בראשית, מחר שיהיה יום שני, למה יום ראשון? זה טעות. תורה לא משנה. יש הבדל גדול מאוד רבותיי. אם התורה שלנו הייתה מתחילה ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, את התורת שקר. איך? א' וגימטריה כמה זה? אחד. ב' כמה? שתיים. ג' שלוש. כמה זה גימטריה הקטנה? שש. שקר. א' ב' ג' שש. תסתכלו. ד' ת' ו' שש. גימטריה הקטנה כל. ד' ת' ו'. כל המספרים בעולם יצא שש. אבל מי דרגיסה? איך התורה מתחילה? ב'. ב' שתיים. ג' שלוש. ד' ארבע. כמה זה גימטריה הקטנה? תשע. אמת. בית ג' ד' תשע, ד' ו' תעשו תשע, ו' ת' ח' תשע, כל המספרים בעולם. למה? באיזה אות אדם משתמש 24 שעות כל יום? באיזה אות?
אות שם השם, איזה אות? א'. א'. איזה אות משתמשים כל יום? ו'. ואהבת לרעך. ב'. ב'. איזה אות רבותיי? י'. י'. אז תקשיבו אותו. רק אחד צדק. חייב שרק אחד יהיה צודק. אחד או שמו אחד. העולם משתמש באות ב'. מה אתה אומר? בשעה טובה, בבית הזה, בברית בבית הזה, בשולחן, במזלג, בכפית, באדם, בספר התורה, בגמרא, במשנה, בהלכה, בבית מדרש, הכל בעיניים, ברגליים, בידיים, בשיניים, בעובר, הכל בית. כי כל יום אתה יצירה חדשה, בריאה חדשה. אתה לא משתמש באלף. כל יום אתה בורא מהקדוש ברוך הוא מחדש. וזה הכוח של התורה שלנו. בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. יש שאלה רבותיי. מה ההבדל באיבר אחד, איבר אחד ששונה בין יהודי לגוי? איזה איבר שונה? לא נתבייש להגיד, זה בסדר. ארץ. איזה איבר רבותיי? בברית. ברית מילה. זה לא התשובה. שיניים. למה לא? למה לא התשובה? כי יוסף הצדיק מל את כל מצרים. אבל אחר אומרת, מל ולא פרה, כלא מל. לכן, במל יש מילה. וזה הרבה טועים רבותיי, שלא מקיימים את הברית כדת והלכה. אני שומע פה הרבה שעושים ברית מילה עם רופאים. אבוי לנשמתם. זה ברית לבטלה, רבותיי. ברכות לבטלה הכל. כל מי שעשה עם רופאים פה, הוא לא מל את הילד שלו על פי הלכה בכלל, הכל לבטלה. רק עם רבנים, רבותיי. הם עושים, רבותיי, לברכה, ביטול ברכה. כי הם פורעים את הברית לפני מוריי ורבותיי. אני יודע. באו, סיפרו לי. אנשים יראו לי הרב, יראו לי גם בריתות, איך עושים פה בריתות. השם מרחם ויציל. אוי לאדם פה רבותיי, אוי לאדם שנוטל פה לרופאים לעשות ברית מילה. הם לא עושים הפרדת הפריה, הם לא פורעים, הם לא עושים שום דבר, לא מציצה. אם תראו מה רבנו כותב על עניין הדמים האלה שמוציאים לתינוק בזמן שהוא נולד לעולם, איזה חסד עושים לאותו תינוק שמנקים אותו מהברית קודש, מאותם הפגימות הראשונות, מאותם הדמים האסורים והכרת הנפש ורוח הנשמה שלו. בגלל זה הרבה ילדים לא מצליחים להתקדש בנשמה שלהם, כי לא מועלים אותם בצורה נכונה. לכן, איפה הייתי? אז לכן, איזה איבר הוא? ברית מילה לא. מורה ורבותיי, שיניים. למה שיניים? בואו תקשיבו. יהודי וגוי יש הבדל עצום. והרבה לא יודעים את זה. התורה מתחילה באיזה אות? ב' מסיימת באיזה אות? למד. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. סופה של התורה מה? הוא לעיני כל ישראל. בית ולמד כמה זה? 32. איפה יש לנו בתורה 32? 32 נתיבות חוכמה. איפה 32 מוריי ורבותיי? דוד המלך כותב בתהילים. תקשיבו דבר היפה רבותיי. הוא כותב, ובגויים לא התחשב. כמה זה לא? 31. ובעל יהודים יהודים, הללויה. כמה זה בעל? 32. שימו לב יותר מזה. הנה רבותיי, שבת קודש, זה בחוץ. אנחנו, פתיליית הציצית, פתיליה אחת, כפול 8, כפול 4, כמה זה? 32. רבותיי, לגוי יש 31 שיניים, בדוק. ליהודי, 32. לגוי 31 או 33 שיניים. בדוק הוא נושא של פרופסורים, 100 פעם כבר. למה? כי עם ישראל, רבותיי, הוא מידת הנשמה והלב. עם ישראל מידת הרחמים. ולכן רבותיי הגויים, אני אמרתי לכם בשיעור הקודם, למה כל העולם כל כך שונא, אבל מקנה וגם... הוא גם טעם, גם מקנה וגם שונא. איך, למה? כי אנחנו רבותיי בעוד שלושה ימים, אנחנו בימי הגבלה עכשיו. שלושה שלפני ושלושה שאחרי. לכן אנחנו לא מתחנון. הימים האלה רבותיי, זה ימים ששנאה ירדה לעולם עלינו. כי קיבלנו תורה, רב דוביד, בהר סיני. למה סיני? סיני ירדה לעולם. מוריי ורבותיי, שהתורה אמרה לנו לא תרצח, תרתי משמע, לא ניגע באף אדם. אדם רבותיי רוצה יום הכיפורים, חז"ל אומרים לא מחפר לאדם, עד שלא יבוא וירצה את חברו. אתה לא יכול להיות יהודי אם אתה לא יודע למחול ולסלח אחד, באמת על מעשים לא טובים כאלה. והנה, כשהתורה אומרת לא תגנוב, רבותיי יש לנו גניבה בתורה, היא גניבה דעת, גזל דעת, וגניבה במרמה, וגם גניבה שרבותיי, אדם עושה את זה לעיני הכלל. כל שולחן ערוך מורה ורבותיי, על כל התשובה בעולם אפשר לקבל. על גזל, לעולם לא.
אדם יחזור בגלגולים כמה וכמה פעמים כדי להחזיר. לכן הפרוטה נקראת פרוטה. פרוטה לפרוטה, אותיות נפטר. לא תוכל להגיע לתיקון הנשמה של האדם עד שלא יחזיר את הפרוטה האחרונה שהוא חייב למישהו. זה גזל גמור. לכן בממון יש בו תאווה וניאוף הגוף. כי אדם תאב לזה. רבנו אמר שהתיקון של ממון זה הכסף. לכן כסף וזהב, ואמרנו, יש בו הבדל בידת הדין. חטא העגל שנעשה מיד. חטא העגל נעשה במה? בזהב, לא בכסף. נעשה בזהב, הקדוש ברוך הוא כלל אותו. ומה כולנו אוהבים? זהב. טבע שלנו. משה רבנו בא ומה הוא נתאב תאווה? אצל פרעה לזהב. זה טבע של האדם. רבנו כותב שאישה הרה, אישה בהיריון, לא תלבש זהב. רבנו אומר למה? יכביד עליה להיריון וללידה שלה ושלא יתאמה לילד. לכן אנחנו לא לובשים זהב בהיריון. מורידים זהב. רבנו מזהיר בזה מאוד מאוד. אישה לא תלבש זהב כי אותו דין חטא העגל מדת הדין שורה עליה. לא לבוא זהב. ולכן אנחנו מורידים. כסף אין שום בעיה. שימו לב שגם בכתובה, חתונה, מה אנחנו מקדשים? אשכנזי וכולם, רובם, גם ספרדים עושים את זה הרבה, בכסף, לא בזהב. כדי שיהיה רחמים ביניהם, לא מידת הדין. וזה לכן רבותיי, זהב, כמה שקל חטא העגל? 175 קילו זהב. איזה משקל זה? איזה משקל זה? אבל אין בו ברכה רבותיי. למה אין בו ברכה? כי זהב, אם תראו, זין, היי, בית, הברכה האותיות יורדות למטה. כסף, הפוך, חף סמך פר, עולה למעלה. הכסף הוא רחמים, זהב זה דין. שימו לב, תומה לאן יורדת? למטה. קדושה איפה הולכת? למעלה. נשמה, קדושה, רוחנית לאן עולה? למעלה. גוף תמה או חומר לאן הולך? למטה. כל דבר תמה למטה, כל דבר טהור למעלה. אדם מנקי, שימו לב, אדם מדבר תוהר, התוהר עולה למעלה. אתה מנקה מפה חלק הגוף, זה יורד למטה. לכן החסידים מקפידים לבוש גרטל. והרבה לא מבינים את זה. בתפילה צריך לשים גרטל, כדי להפריד בין החלק השליש העליון הקדושה לשליש העליון התחתון של טומאה. גם חגורה עושה את זה. יש מן דאמר בחגורה, כשהיא תהיה חיצונית, לא פנימית. כי אם היא נוגעת מחלק הגוף, היא חלק מתוך טומאת הגוף אדם. לכן רבנו מזהיר בזה שיהיה גרטל חיצוני. לכן אנחנו מפרידים את זה רבותיי. זה גם הפרדה בין נפש רוח האדם, בין הנשמה של האדם. וזה רבותיי יש קבלת התורה. לא תגנוב, לא תרצח. אומות העולם אצלהם לא תגנוב, זה גם גזל דעת. הם לא מפחדים מזה בכלל. לגנוב, לשקר את האדם לרמות. אצלהם לא תרצח, זה לא צריך להגיע לדמים. זה לרצוח כבודו של האדם. לרצוח שמו של האדם. הם לא חסים הכבוד בני האדם. אדם נזהר מהשם יתברך. אבל אדם יותר נזהר ממי שהוא יראה ממנו מהרב שלו. זה טעות. כתוב שהחפץ חיים פעם אחת בשבת היה אוהב לעבור בשכונות ברגל אחרי תפילה. ואז יום אחד הוא עובר ועומדים שלושה בחורים על רכב ככה נשענים ברחוב ברזילאי, נשענים על הגדר, ושלושתם יחידה מגבותכם מהשנים בשבת. אז שתיים שראו את החפץ חיים, ראו רב גדול, הסתירו את היד שלהם ככה מאחורה עם הסיגריה, והחפץ חיים עובר ואחד אומר לו, שבת שלום רבנו. הם אומרים, מה אתה תגיד, אתה משוגע? החפץ חיים אמר לו, שבת שלום, מה שלומך? מה זה זה? אנחנו שמים את הסיגריה, ברוך הבא, ברוך הבא. אנחנו שמים את הסיגריה מאחורה, מכבדים את החפץ חיים, מתביישים ממנו, לא מרים. והוא לא מתבייש מול הפנים של הרב, והרב אומר לו, שבת שלום. אמר להם החפץ חיים, זה ההבדל. הוא מפחד מהקדוש ברוך, אתם מפחדים ממני. זה הטעות. אדם, מוריי ורבותיי, צריך לפחד מריבונו של עולם. לא מבשר ודם. מרב תלמד תורה. מרב תלמד מידות. מרב תלמד יראת שמיים. אבל את החיים, מה שנתן לך השם, זה הוא נתן לך, לא הרב. יש שאלה. הנה שמחת תורה. ראיתם איזה נס קרה עכשיו? ארבעה חטופים. ראיתם? לקחו אותם משמחת תורה, החזירו אותם מתן תורה. ראיתם איזה השגחה?
לקחו אותם בשמחת תורה, החזירו אותם מתן תורה. קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא. מוריי ורבותיי, אבא שלך לא תמיד חכם, לא שומע תורה ומצוות. סליחה, כופר בתורה. אתה חייב בכבודו. עכשיו, רבך לימד אותך תורה, קידש אותך, הביא אותך להיות בעל מידות טובות. אומר לך, אחרי כמובן, אבא שלך התחיל להתקרב, אומר לך, אביך, פנחס, לעזיזי, קח אותי לים לטבול. טוב, אבא אומר, ודאי. מתקשר לך הרב שלך, שלום, מה נשמע פנחס? אני צריך שתיקח אותי לטבול. בטח, כבוד הרב, גם אבא שלי ביקש עכשיו. אני אקח את שתיכם. קח אותו. לקח את שתיהם, ואבא שלו והרב, שתיהם נכנסים לים, הם מתחילים לטבול, ובלי עין הרע, שהם ישמור אותם, שתיהם לא יודעים לשחות. שתיהם עושים בקבק בתוך המים, צוללים במים. הוא בא להוציא את זה, ואת זה הוא לא יכול. השאלה, למי חייב אותו הילד הזה להוציא מהמים? את אבא שלו שהביא אותו לעולם הזה, או את רבו שהביא אותו לעולם הזה? לא, אבל לחיי העולם הבא כן. את מי צריך להוציא ראשון? הרב. את הרב, אופיין בו, מה עם אבא שלו? אבא. אבא. את אבא. מוריי ורבותיי, כתוב בהלכה. אם אביו תלמיד חכם, קודם כל את אביו. אבל אם רבו תלמיד חכם ולא אביו, את רבו. כי רבו מביאו לחיי העולם הבא. זה תלמיד חכם. בשמחת תורה, לפני שנים, רקדתי, אז הרבה רקדו עם הרגליים, ומישהו מטעות עשה לי רגל והפך אותי עם הספר תורה ביחד. נפלתי, קיבלתי, והוא רחום מכפר עוון. אחר השאלה, את מי להרים ראשון? את ספר תורה? לא, שהוא כתוב, או את הרב? למה? כי הרב זה ספר תורה חי וקיים. התורה היא דוממת. אם אתה לא מחיה אותה, אין לה קיום. אם אתה מאיר אותה ואתה מחיה בתוכה, אתה ספר תורה חי וקיים. לכן מוריי ורבותיי, יש לנו הלכה ברורה. מתן תורה, כתוב רבותיי שאדם שלא מצליח ללמוד תורה, אם באותו לילה של יום שמחת תורה, שהוא ליל שבועות, אדם יישב רבותיי ומת וילמד, והתכוון לבורא עולם ויכנס להתבודדות רבותיי. להיכנס להתבודדות, כך שעה, תפקל השם יתברך, שנזכה לקיים את התורה, ללמוד את התורה. כי הרבה לא מבינים את התורה, לא יצליחים להדמין אותה, את הפנימיות של התורה. אני לא מדבר על קרותי מאורן מרבנו, חיי מאורן זה יותר קל, אבל ללמוד את התורה בפנימיות רבותיי, איזה מתיקות התורה. אדם לא יכול להבין את זה עד שהוא לא תובע בתוכה. התורה תובעים בה, אבל לא מתים ממנה, היא מחיה. אני זוכר פעם, נראה לי סיפרתי לכם את זה, לא יודע, סיפרתי או לא, אבל מה זה מסירות נפש? הייתי בחור צעיר, והייתי הולך לבתו של מרן הרבה, זצ"ל. ואז יום אחד, לא, סליחה, זה היה ביום החופה שלי, יום החופה שלי. הלכתי למרן, הביתה, יש תמונות, ושאלתי, בדיוק מרן סיים סנדקאות, התפללתי עם מרן, סיים סנדקאות, ואמרו לי, תיכנס לאכול עם הרב ביחד. הרב מקיים ברכות, תאכל עם הרב ביחד. לא בחדר למטה, מי שמכיר, עליתי עם הרב למעלה, הביתה למעלה. והרב אוכל, ושאלתי שאלה, את הרב, שאלה בהלכה באיזה נושא כלשהו, אמר לי, אומר, זו תשובה שכתבתי אותה לפני 21 שנה. אמרתי, הרב, טוב שכיוונתי, ברוך השם, לדעת גדולים. אומר, אתה רוצה לראות את התשובה הזאת? אמר לי, כן. תקשיבו מוריי ורבותיי, מי שיהיה בבית של מרן, יודע איך הבית של מרן כשולחן שלו, ויש לו ספרייה מסביב כל הסלון. אמר לי ככה, לך שורה שמינית, בשורה השמינית תעלה למדף השביעי שמיני למעלה, יש ספרים חומים, תוציא את הכל, תראה ספר אחד אדום עם פתק ירוק, תביא לי אותו, שם התשובה נמצאת. הלכתי, עמודה השמינית, עליתי, יש הרב סולם, מי שזוכר, עליתי על הסולם, באמת במודה השביעית שמינית, אני מוציא ספרים חומים כמו שהרב אומר לי, הכל אבק, הכל אבק. מתי הוא ראה את זה? הייתי רואה סימנים של ידיים אם מישהו נגע בזה. אבק! אני מוציא ספרים החוצה, ספר אדום יחידי כמו שהרב אמר, עם פתק, עם אבק.
ואותו תשובה לפני 21 שנה שאני שאלתי. הרב כתב תשובה על זה. רבותיי, זה אהבת התורה. זה בן אדם, רבותיי. הוא בשר ודם. הוא לא נולד הרב עובדיה. הוא הילד קטן, העובד במקולת. הרצון שלו לתורה. האהבה שלו לתורה. העירת שמיים שלו לתורה. זה, רבותיי, גדול דור. שנתן, הוא קיבל מתן תורה באמת. הוא מסר את כל כולו באמת למען התורה. כדי להיות בן של מלך. להיות כזה גדול בתורה. אחד הפעמים, סיפרתי זה, נספר פה, הרב היה, רבנית אמרה לו, חכם עובדיה, בוא איתי, אני רוצה לעשות כמה קניות. עכשיו, מה לרב עובדיה קניות? מה הוא בדברים האלה? הרבנית אמרה לו, הרב הלך. הלך איתה לקניות, הרב הולך עם העגלה. אתם יודעים, היום יש עושר עד בישראל, עושר עד, כולם, גם פה בניו יורק יש, קוראים לזה משהו אחר. בינו. כן, כל הכבוד. והם הולכים, אתה יודע, בעושר עד. למה שם זה עושר? עד הקופה, אחרי הקופה זה כבר לא עושר, רק הוצאות. טוב, אז הרב הלך עם הרבנית עם העגלה, הוא מסתובב, עד שאומר, רגע אחד, הרב ישב שם, יש שם ארגזים, ישב על הארגזים, פתח איזה חפיסת שוקולד, עם איזונות, והתחיל לאכול. ואותו הרבנית מרגלית, חכם עובדיה, איזה בושות, גדול הדור אוכל בתוך ההיפר, מה, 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 מה את רוצה שתהיה בריאה, מה את רוצה? אחרי כל הסיבור, סיימתי מסכת, מה את רוצה שאני אעשה? מה? שבע עקבות, שבע עקבות, שבע עקבות, סיימתי מסכת, מה את רוצה שאני אעשה? תבילי רבותיי, מי מאיתנו יעשה סיום מסכת שבע עקבות? מי? הראש שלו נמצא בתוך התורה. התורה בתוך הראש שלו. החיים שלו זה התורה. הנשימה שלו זה התורה. האור שלו זה התורה. התורה היא החיים שלו. מי שמוסר את עצמו על התורה, התורה מוסר את עצמה למען החיים שלו. זה רבותיי גדול דור. אתם יודעים, פסק הלכה היה היחידי בדור. הרב אלישיב זצל היה גדול הדור. שהגיעו פסיקת העגונות מאסון דקר, כל הרבנים בישראל פחדו לפסוק. היה הרב אלישיב שהיה צריך לפסוק, הרב לנדו היה צריך לפסוק, ושבט הלוי, מחילה מגודכם, הרב אוזנר, שלושתם, אף אחד בשום פנים ואופן לא מוכן לקחת על עצמו לפסוק על העגונות האלה. זה 1,000 עגונות. 1,000 עגונות. יום אחד באו למרן, לרב עובדיה יוסף. אמרו לו, הרב, אנחנו לא מסוגלים לקחת על עצמנו. רק הרב יכול להתיר את העגונות האלה. אמר, למה אתם באים אליי? אתם אשכנזים, לא? יש לכם תורה בידכם, תפסקו אתם. אמר להם, הוא לא, לא, אנחנו מפחדים לפסוק. תחזור אחת, איבדו את העולם הזה, את העולם הבא. ושאני אאבד את העולם הבא, זה בסדר? אמרו, הרב לא יאבד, לא יקרה כלום לרב. מורי ורבותיי, הרב עובדיה יוסף פסק על 1,000 עגונות. העגונה האחרונה של האלף, פסק זה גרנטי. הפסק האחרון שהיה, הרב התמאמה לגביה. כן, לא, כן, לא, כן, לא. פחד לפסוק עליה. יום אחד, בלילה, 10 משהו בלילה, הרב עם עצמו, ואמר, אני מחר צס. אני חייב לדבר איתה עכשיו. הוא אומר, הרב, 11 בלילה. אמר, מה? אתם שומעים מה אתם אומרים? אני יכול להחזיק אישה עגונה עוד דקה אחת, עד מחר בבוקר שהיא בוכה בצער, שאני לא מתיר אותה, תתקשרו אליה עכשיו. בשעה 11 משהו בלילה, הרב עובדיה יוסף שלום, גברת, עובדיה מדבר. את מותרת, גברת, כדת משה וישראל, מחר תבואי לקבל את הגט של, את הרשר שלך, את כבר לא עגונה, את מותרת לכל ישראל. היה מעשה רבותיי, באותו מקרה, היו כתבים בישראל, שהם יסלח להם. שניסו לשקר את הרב עובדיה יוסף. תקשיבו רבותיי. הם מה עשו? הביאו כתבת עם משקפיים, שהיה לה מצלמה במשקפיים. ולמטה אחד ברכב, שהוא מקליט את הכל, כל מה שהזה, באו לרב עובדיה כי היא הגונה. היא עשתה מסמכים פנחס מזויפים. אותו דבר כמו כל האנשים. באה לרב עובדיה יוסף, הכניסו אותה. אומרת לו, שלום, גוד הרב, ולשלום, מי את? אני הגונה. הנה, בעלי כך וכך. הרב מקבל את הניירות, מסתכל,
אומר לה, את הגונה? אז הוא, כן, אני חלק מהאנשים, אני, אין לי בעלי, לא יודעים, חי, מת, הכל. הרב מסתכל עוד פעם, זה, את הגונה? אז הוא, כן, כן, הנה, הרב רואה הכל. והיא צוחקת, את הגונה? כן. מוריי ורבותיי, אחרי 3 פעמים, הרב הרים את הראש ואמר לה, עכשיו את הגונה, עכשיו את הגונה. מוריי ורבותיי, זה שהיה למטה באוטו זה בעלה. ירדו לאוטו, מצאו אותו עם דובלם על ההגה בתוך ההגה. הלך לעולמו. אמר, עכשיו את מותרת לכולם. את הגונה. זה עם גדול דור, רבותיי. רק גדולי דור יכולים להעניק דור. הקדוש ברוך הוא עושה מחול הצדיקים שיכולים להעניק את כל עם ישראל כולו. ולכן, רבותיי, זה לא עניין לשים ספר תורה בבית. כתוב, אפילו ספר תורה המונח בהיכל צריך מזל. לא בטוח שיש לו מזל. כי אם לא יפתחו אותו, איזה זה תועלת. לפתוח ספר תורה. אתה יכול להגיד, אתה אוהב את התורה. אם לא למדת אותה, או אתה לא לומד אותה, או אתה לא מקיים, אתה לא בן תורה. שהיום אומרים למישהו, בן תורה, אתה באמת הבן של התורה? התורה היא באמת אמא שלך? אתה מקיים את ה... אתה מסוגל לפגוע באמא שלך? איך בתורה אתה פוגע? איך אתה לא מקיים את הלכות התורה, או מצוות התורה? היה מעשה עם חתן, בחור, אין לו זיווג. חז"ל אמרו, השרוי בלא אישה, שרוי בלא טובה, בלא ברכה, בלא שמחה, בלא רוח, בלא חיים, נחשב כמת מן העולם. אותו בחור הלך לרב שם, כבוד הרב, אני אין לי זיווג. אמר לו, כבוד הרב, תשמע, תחפש, תראה, מה, לא מצאתי. אמר לו, תשמע, אני מציע לך, קח כמה דברים, תעבור את הים. זיווגו של האדם קשה, כקירת ים סוף, אפילו מעבר לים, תעבור את הים. אולי שם תמצא קלה. אמר לו, אם הרב פסק, אני עושה. לקח את הדברים איתו, לקח את עצמו, טס לחוץ לארץ. עובד פה, עובד שם, מחפש קלה, לא מוצא. עובד פה, קלה, לא מוצא. שום מקום. עד שכבר יכנס לייאוש. וכאן תדעו לכם, רבותיי. מי שיצא הכל בסדר, והוא חי עם הקדוש ברוך הוא בסדר, כי הכל בסדר, הוא לא בסדר. מי שחי כלא בסדר ורואה שהכל בסדר עם השם שעושה לו סדר על משהו לא בסדר ועושה הכל כסדר, זה הכי בסדר. ואת תראה את הסדר לא בסדר כי זה לא בסדר. כי אתה לא בסדר על הסדר שהשם סידר לך מה שאתה לא בסדר. תהפוך את הסדר, תראה מה אתה לא בסדר, תחזיר את הסדר כמו שהיה כסדר, הכל יהיה בסדר. אומר רבותיי, תקשיבו טוב. אותו הבחור מתייאש. אומר רבנו הקדוש, אך, רבי נחמן, זכותו יגן עלינו. אומר רבנו הקדוש, תדעו לכם רבותיי, שהתורה אומרת אין ייאוש בעולם כלל, זה רק אמר רבי נחמן ברסלב. למה אין ייאוש בעולם כלל? אין ייאוש בעולם כלל. כי מה הכלל? שאדם מתייאש איפה שאין לו. איפה יש שהוא לא מתייאש. שיש הכל בסדר, מה שלך? ברוך השם. איך אתה? תודה לשם. ושבוא נראה אותך מחר קרה משהו, תגיד ברוך השם. תודה לשם. אתה לא תגיד דבר כזה. כי זה המשחק האמיתי שלנו. להגיד לשם טוב, הכל טוב, טוב, טוב להודות לשם, השם טוב תמיד, תמיד, גם שהנר דולק וגם שהנר לא דולק. כל עוד שהנר דולק, אפשר תמיד לתקן. אבל אם השם הוריד מהנר קצת, אל תבדוק למה. כך רבותיי נר, תסתכלו, רק תבינו דבר אחד. הנה הנר דולק, תסתכלו מה אני עושה. סגרתי אותו. תראו מה יקרה. יורד, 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 לא יחזור אותו דבר. למה? ככה האדם עושה בדיוק הנשמה שלו. כשאתה תשים את זה על הנר, הנר דואך. למה הוא דואך? כי אתה מאבד חמצן. אתה מאבד חמצן, אתה מאבד את הרוח. מאבד את הרוח, מאבד את הנשמה. מאבד את הנשמה, מאבד את השכל. מאבד את השכל, מאבד את הדם. מאבד את הדם, נסגר, ברוך דיין האמת. ככה אתה כל יום חי. ואם אתה חי את הקדוש ברוך הוא, שהנר שלך דולק, ואתה חי ומאיר, אתה מאיר. לעולם כולו, על יושבה ברחמים. אבל שאתה דואך, וגם אתה גורם דעיכה לאחרים, זה רבותיי, כי אתה לא אומר הכל לטובה, כל מה דעביד רחמנה לטב עביד. רק מה שהשם מעביד לך זה עביד. מה שמעביד לאחר זה לא עביד. זה לא רחמנה. זה לא. האדם רוצה בחיים הכל מכל כל. לא, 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 לא. אתה עושה טעות. אתה תאוותן. עזוב הכל. קח כל מהכל, שווה הכל. עזוב מכל כל כל. תן גם לכל שיהיה להם הכל. רק לך הכל? עזוב כל מהכל, קח הכל, תן גם לכל שיהיה להם הכל, וזה הכל.
אם תיקח את הכל, מה יישאר לכל? כלום מהכל, הלך הכל וזה הכל. עזוב כל מכל, קח כל הכל, יהיה עוד כל מכל כל וזה, קח את הכל. תאוותן. תאוותן! אם אתה לא יודע לחלק את עצמך לאחרים, גם האחרים אליך לא יתחלקו. שאתה רואה שמישהו לא עוזר לך, כי אתה לא עזרת גם למישהו אחר באותה מידה. שמישהו לא כואב אותך, כי אתה לא כאבת אותו באותה מידה. אתה לא עזרת ליהודי בגבשים, בדרך, המשכת לנסוע, גם לך לא יעצור באותה מידה. אל תשאל למה. תבדוק מה אתה עשית. מידה כנגד מידה בתורה שלנו. לא בטלה מן העולם. וזה רבותיי, תדעו לכם. אותו היהודי התייאש. אין זיווג, אין מזל. אמר מה? יאוש. הרים את העיניים למעלה, הוא רואה אותו יהודי בהר, מגן דוד. אמר, וואי, אולי זה הטסט. אני אקח כוח. לקח כוחות, פנחס, בלעזר בן אהרון הכהן, בקנו, את קינתי. כתוב, קינת חכמת הרבה, חובר, קינת סופרים. מה עשה? לקח כוח, עלה את ההר למעלה. הוא מגיע לשם למעלה, הוא רואה זה השאר להשם, צדיקים, יבוא ברהנה, ז'אתי, זה אני, באתי. פתח את הדלת, נכנס, היה עייף, עיין, ראה ברזייה, שהכל נהיה בדברו, שחר ברכה האחרונה, שעתה, שעתה, שעתה. ראה עץ תפוחים, עשה בורא פרי העץ, וברוך, אכל הכל כמעט. אחרי שאדם שותה ואוכל, מה קורה פנחס? על משכבי בלילות, ביקשה שאהבה נפשי. ביקשתים, כבר לא מצאתים. נרדם. אחרי כמה שעות, מי מגיע? בעל הבית. מגיע בעל הבית, יוסף, מגיע בעל הבית, הוא רואה, זה השאר להשם, צדיקים כבר הגיעו בו, מישהו כבר הגיע. הוא מתקרב, הוא רואה הברזייה, המים, הכל זורם. תפוחים מפוזרים על הארץ. ואיזה אחד יושן, שלט ישרים מבורך, בונה ארונות. יושן טוב. מאיר אותו, קום מהר, חוצפן שכמוך, מי אתה? הוא אומר, מי אתה? הוא אומר, אני בא לבית, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני יהודי. ראיתי זה השעה להשם צדיקים, באתי. אני ראיתי, באתי לתיקון שלי. מה התיקון שלך? אין לי זיווג, אומר לו. אהה, ולמה שאתה מהמים? גזל. תפוחים אכלת, גזל. ישנת פה, גזל. מה, יש סרט עכשיו? הכל עובד לבד. טוב. זה מזכיר לי משהו. היה יהודי אחד. שהיה לו אוטו, כל בסדר, היהודי חן, שהיה לו אוטו, נוסע בלי דלק, בלי גז. רק ברוך הוא, ברוך שמו, בעזרת השם. בעזרת השם, ברוך השם. ככה. טוב, יום אחד הוא נוסע, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. הגיע לפנייה, אמר, בעזרת השם! כמעט נפילה. עצר האוטו, אמר, ברוך השם. ירד למטה. מורה ורבותיי, אותו הבחור אומר לו, מה? אתה גזלן? יושב פה אצלי, הכל? אומר לו, מה? הרב שלי שלח אותי. אמר, טוב, תדע לך, אתה גזלן, ואני לא מוכן לך, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אתה גזלן. הלך לבית שלו, סגר את הדלת. אותו הבן אדם, אמר, אני מפה לא הולך. עד שהוא לא מוכר לי, מפה אני לא הולך. מורה ורבותיי, כעבור כמה שעות, דופק לו בדלת. הוא פותח, לא, עוד פעם, עד שפותח את הדלת, קם משינה. אומר לו, תגיד לי, מי אתה? מאיפה נפלת עליי? מה אתה רוצה ממני? אומר לו, אני לא, זה הרב שלי שלח אותי. אני אין לי זיווג. אני באתי לפה. ואתה קיללת אותי. ואני מפה לא הולך עד שאתה לא מוכה לי. אמר לו, אתה רוצה שאני מוכה לך? חכה רגע. נכנס, יצא. אמר, תקשיב טוב. אני מוכן, אנחנו מוכנים למחול לך. אמר לו, רק בתנאי אחד. אמר לו, איזה תנאי? אמר לו, יש לנו אחותינו, אין לה זיווג. אמר, ישתבח שם עולם, טוב שקיללת אותי, טוב שאכלתי תפוחים, טוב ש... אם הייתי הולך, הייתי מאבד את הזיווג. אמר לו, כן, כן, אבל אל תשמח מהר מאוד. אמר לו, למה? כי אחותינו היא קלה מיוחדת. אמר, עוד יותר טוב, ברוך השם. אמר לו, כתוב בלפון אויבך, אל תשמח. אמר לו, למה אחת זה שלום? אמר לו, כי אחותינו מיוחדת, היא גידמת. אמר לו, מה זה גידמת? שקוע על חלל. מה זה גידמת? אומר לו, אחותינו לא רואה, לא מדברת, לא שומעת, לא הולכת. אמר, אז אם היא התחתן, איזה שידוך זה? אמר, זה השידוך. אם אתה לוקח אותה, ניתן לך מכילה. אם לא, שלושתנו מקפידים עליך. אמר, זה לא תיקון, זה תיקון הכללי זה. זה לא תיקון. התחיל לבכור, מה זה הכפרת העבוד הזה? אמר, רגע, רגע, רגע.
אבל אני חסיד ברסלב, לא? הרי אם הקדוש ברוך הוא מביא לאדם ניסיון, אלא שיכול לעמוד בו. אברהם אבינו קיבל ניסיון, עמד בו? ודאי שכן. יצחק עמד, כן, יעקב, ודאי שכן. ניסיון לא מגיע לאדם להכשיל אותו, רק להרים אותו. להגביע אותך, גם מישהו נותן לך בעיטה, תגיד לו תודה רבה. כי איפה שהוא הרים אותך, שם עוד לא היית. זה דרגה, תשמח. והנה רבותיי, הוא חוזר אומר לו, אני חסיד ברסלב. באמונה שלמה, אני מתחתן עם אחותך. תן לי רק לראות אותה. אמר לו, לא, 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 לא. דברים יקרים שמים בארון, בויטרינה. רק ביום החופה. אמר, זה חנית איך נראית שקורה, איך נראית ימי. אמר לו, מה תחלף? תבוא נגיד לך זוהי. הוא בא לחתונה, איך מקבלים אותו? אמר לו, מתי החתונה? נעשה חליפה. עוד חודשיים? הוא אומר, לא, שבוע הבא. אמר, חכה, נעשה חליפה. עשה, מגיע לאולם, כולם מקבלים אותו, לילה, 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 והוא עושה וואי, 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 וואי. מנעב שכולה דלקלה, מי זו אמא שלה? לא יודע כלום, כלום. מגיע החתן, הוא אומר לו, מזל טוב, מזל טוב, זכית מזל. אמר שגם אתם תזכו ככה, אותו מזל כמו שאני זכיתי. לא יודע מי הקלה, איך היא נראית, איזה, או המלכה, או הפיצריה, או המלצרית, לא יודע מי הקלה שלי בכלל. הוא עולה לחופה, הרב מגיע, הרב המקדש, אני הייתי תפוס באותו, אם לא יכולתי, אז הרב המקדש עולה, אומר לו, שלום, אתה, נו, אתה חתן, הבאת את הבעת לקלה, אמר, אני אגיד לך את האמת, אמרו שאין לה גוף. אז אומר, אמא שלי היא טיצ'ר, אמא שלי מורה. אבל מה זה קשור? היא מורה לספורט. אז הביתי חישוק של הבית ספר, העגול, כדי, צריך לקדש ממשהו, שווה פרוטה. אז אמר לו, טבעת, לא, אמר, הבאתי, לא יודע מה, אבל הבאתי חישוק של בית ספר עמיד, של אמא. טוב, אומר לו, אין הקלה, יביאו אותה עכשיו. הגמרא בכתובות מביאה בדין רחל ולאה. למה? היא ויוני לאה רכות. אז צריך לקסות את הקלה. אז הרב אמר לו, הקלה תגיע, תרד לקסה. אומר, כבוד הרב, שם ישמור אותך, הכל, אני סומך עליך, תכסה אותה אתה, למה זה עסקת חבילה, זה הכל סגור, אין בעיה. אומר לו, לא, לא, אתה יורד למטה. הוא אמר, בוא נתחיל, מפחד החתן, איך היא רואה, איך היא נראית? מגיעה הקלה, איך היא מגיעה? והינו עם השם אלוקנו עלינו, מה זה כוננו? הו, על הלונקה מביאים אותה, שמלה לבנה, מעדוונו, אין ידיים, אין רגליים, כלום, רק הראש שלה יפה לה, והוא יורד כולו פרקיסון, כולו רועד מפחד. הוא יורד, רואה את הקלה, איך אומרים ביידיש, ז'ילה אמר, רואה יפה. והוא רואה את העיניים שלה, הוא אומר, היא עושה ככה עם העיניים, זה כבר טוב, רואה טוב, היא יפה בעיניים, פנים יפות. הוא אומר, ברוך השם, באמת אישה יפה? חז"ל אומרים, קלה ביום חופתה, הגמרא אומרת, מושך עליה הקדוש ברוך הוא חוט של חסד, יופי! גם אם השם דילג עליה, או כפרת עוונות, ביום החופה היא הכי יפה בעולם. רבותיי, והוא רואה אותה, אומר, ברוך השם, יש לה פנים טובות. לפחות יש פנים טובות. אז הוא בא, השרוול הולך דלדל ככה, והוא מחזיק את האלונקה, ויאללה, תעלי. מעלים אותה ארבעה גברים אלונקה, מסובבים אותה עם האלונקה, והוא עומד לידה, והרב מתחיל עם קידושים, סברים הרנן, והרב אומר, הוא טבעת. הוא אומר, כבוד הרב, למה אתך? חישוק של הבית ספר, למה אין לה ידיים, אין כלום, מה אני אעשה? אז הוא בא עם החישוק, הרי את מקודשת לי בחישוק של בית ספר עמית של אמא שלי, כדעת משה וישראל, בא לשים, פתאום שלום, היי, היי, הוא לא ראה מאיפה, היה לו את הבת, שם מהר, פתאום יד, יד, רגל, יד, סיים את החופה, ברח איתה, הוא אומר, כבוד הרב, לאן אתה בורח? הוא אומר, כבוד הרב, נראה לי זה אחותה, התבלבלו כמה שיותר מהר. הלך איתה, הכל טוב. הוא אומר, רגע, פתאום הוא רואה, יש לה יד ועוד יד, רגל, רגל, מדברת. אומר, דמי, מה דום שיקרו אותי? אמרו לי שהיא גידמת, לא רואה, לא שומעת, לא מדברת, לא. והנה הכל טוב. אתם יודעים מה זה אותי? מה זה אילם? אילם. אני לא מדבר, אילם. אמר לו, הנה בריאה ושלמה. והנה רבותיי, אמר מאחים שלה שיקרו אותי. עבר, יוסף, עבר, מחו לך, תעזור. עבר שבע ברכות, הוא בא לאחים שלה. הוא אומר, תגידו לי, אתם לא מתביישים? שיקרתם אותי על כזה שידוך, כזה אחות, איך אתם ככה שיקרתם אותי? אנחנו שיקרנו אותך? חס ושלום. אנחנו רק אמת אמרנו. אמרתם שהיא גידמת. אמרו נכון, היא גידמת. לא ראית?
אמר לו, אמר אני אגיד לכם, אחותינו אומרים לו באמת לא ראה בעיניים, מעולם אחותינו לא ראתה בעיניים דברים אסורים, לא ראתה פגמים, אחותינו לא מדברת מעולם, לא דיברה בפה לשון הרע ורכילות, אחותינו באמת לא שומעת, לא שמעה לשון הרע, גם על יהודי ויהודייה, אין הידיים, באמת אין הידיים, לא גלבה, לא גזלה, לא לחצה ידיים למי שאסור, אין לה רגליים, מעולם לא ראו את הרגליים שלה, לא הלכה עם רגליה למקומות אסורים. שראינו יהודי כמוך שמצטער בקצת מים, קצת הפוכים, גזל שינה הרי, והוא כל כך מצטער ורוצה אישה תאורה כל כך, ראינו אותך, אמרנו לאחות כזאת גידמת, סליחה, מגיע יהודי כמוך. זה התורה שלנו רבותיי. התורה אין לה ידיים ורגליים. היא לא שומעת, לא מדברת ולא הולכת. שהתחתן עם התורה, לא ידענו את מעלתה. מה התורה שלנו? להתחתן איתה? מי יודע מה היא איתה? שהתחתנו איתה וגילינו אותה, את היופי שלה, את הפאר של התורה, את המידות של התורה, עירת שמיים של התורה, חינוך התורה. אמר לו קדוש ברוך הוא, מחילה לא ידענו אותך. רוצים לרקוד עם התורה שלך, לשמח אותך. נכון, מתן תורה קיבלנו. תן לנו שמחת תורה, שנוכל להתחבק עם התורה. כל כך גילינו אותה, איזה ידיים יש לה, איזה ברכה יש לתורה, איך הרגליים של התורה, להיכן לוקחות אותנו. איזה שמיעה ואיזה דיבור לתורה. מוריי ורבותיי, לקראת מתן תורה, כל אחד בבית שלו ישים פרחים בכניסה בדלת, להתלבש, להכין את החג רבותיי. אדם רבותיי יכין מתן תורה, יטבול במקווה, יכין את עצמו לקראת החג, יכין את הנשמה של לקראת החג, יכבד את האישה במתנה לקראת החג, יכבד את הבית שלו, מפה לבנה, הכל בלבן, להתלבש בלבן, חסידי ברסלב עושים לבן בחג השבועות, להיות רבותיי לבנים קשה לגלבינו, אין יותר יפה מהתורה שלנו, כל העולם מתקנה כי זכינו לקבל תורה, ירדה התורה לסיני משול שנאה לעולם, 70 מות קמים עלינו, קנאה לחלותינו, על מה שהתברכנו בכזאת תורה יפה. כל אחד התורה צריך להכניס אותו לבית שלו. הבית הכי יפה שיהיה בעולם. אם שכינה לא שורה בו, אין ברכה בבית הזה. שם השם לא נמצא, אין ברכה בבית הזה. קדושה בתוך הבית, שולחן, וידבר אליי זה השולחן, אשר לפני השם. אני מאחל לכולם רבותיי, ובעיקר למשפחה היקרה, ליוסף ורעייתו, האבא היקר שלו, האמא היקרה, אחים ואחיות, גיסים וגיסות, כל מי שנמצא פה, שבאמת יזכו לקבל את התורה באהבה. אמן. תהיו דבקים מהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. אמן. לעשות רצונו יתברך. אמן. לעבוד על מידות יראת שמיים וטהורה. אמן. תלמדו את התורה רבותיי, אם המשנה הזהירה אותנו, הנה, פרק ו' למדנו. אם אדם ילמד רבותיי, ו' ואהבת לרעך כמוך. מה שאתה לא רוצה שעשו לך, אל תעשה לאחרים. מה שעושים לאחרים, אתה תחזיר את זה לאף אחד. ההפך הגמור. תלמד אצלך, תשנה את מידותיך. אל תהיה כעסן. אני אסיים במשהו אחרון. כשהייתי בחור ישיבה צעיר, הייתי בגיל 15-16 בירושלים, בבית ישראל. אז מי שדוחה תחנה מרכזית שהיה פעם, היה למטה, במדרגות למטה שם, עם כל הברזלים האלה. הייתי, באתי מהישיבה, והיה אוטובוסים, דוחים, היה עומדים ברזלים כאלה, ואוטובוסים לתחנות ככה, הכל פתוח. ואני עומד שם עם המזוודה שלי, ויש תור של אנשים. ועמד איזה חל ככה, בתחיל לאמר כזה גדול כזה, ואני באתי לשים את המזוודה שלי בתא המטען, וחזרתי למקום. אז הוא צועק לי, הלו, שחור, אתה לא רואה שאני בתור לפניך? אמרתי לו, בעין הרע, אני רואה אותך. אבל אני הייתי פה, אבל בבקשה תעבור, שם ישמור אותך. אז שלא ישמור אותי ושלא ישמור אף אחד וגם לא ישמור אותך. אמר אותו חס ושלום, שלא יברך. התחיל, תעצבן עליי, והתחיל לעשות עם משבר רחבותינו. איי, איי. אמותינו, אמותינו, סבתתנו, לגרום מר, לגרום פר, באו כל המשפחה. ואני לא עונה לו. אנשים מסתכלים עליו, קשרתי לאמא שלי, אמרתי, אמא, השנה, את ואבא פטורים מכל ההשכבות והזכרות. הוא הילד את כל הנשמות, ברוך השם. קילל את כולם, אמר הכל. אתם החרדים, אתם הזה, איזה מילים אמר, ואני מילה לא עונה לו. היו כמה אנשים עומדים, הוא תתבייש לך. ילד ב-14-15, ככה אתה מקלל אותו. והוא היה בתור, ככה אתה מקלל יהודי. הנהג התעצבן, אמר, דע לך, אני לא דתי. אני בא את איתך אגרוף לפנים.
אז אמרתי, כן, היית אותי לו אגרוף, היה רואה כוכבים, היה עושה הבדלה. המבדיל בקודש לחול. ישבתי בכיסא שלי, ואני כלום. בזמן הנסיעה, נרדמתי. מישהו רוצה להרדים ילדים, קח אותו באוטו, תעשה כמה סיבובים, יושב, תחזור הביתה. ונרדמתי. פתאום אני מרגיש על הכתף. ואני יושן. פתחתי, נבהלתי, הוא חזר. אמרתי, אז הוא קילל לך, הוא בא להרביץ. אמרתי לו, אוקיי, מה אתה רוצה? אומר לי, אני באתי לרקי סליחה. סליחה? לך לנהג, יש לו מיקרופון. לך למיקרופון, למיקרו, אצל הנהג, לפני כולם תבקש סליחה. אז אני אמחל לך. אני לא צריך מחילה. אומר, לא, אני רוצה להגיד לך לבד. אמרתי לו, שאתה ביישת אותי, קיללת אותי, זה לפני כולם היה. לך תעשה את זה. לא הייתה לו ברירה. הלך לנהג, אמר לו, אני יכול את המיקרופון, בבקשה? אמר לו, מה קרה? אמר לו, אני... מה, זה לא טיול שנתי. זה אוטובוס של נוסעים. אמר, תביא לי. אמר, ציבור נוסעים יקר, אני רוצה לבקש סליחה מהבחור הצעיר הזה, שקיללתי אותו ככה. אמר, אני גדלתי בבית קיבוצניקים, אתאיסטים, שונאים חרדים והכל. ויצא לי מהקופסה קצת וקיללתי ואני רוצה לבקש סליחה. אמר, הוא חינך אותי, ילד בגיל 14, 15 הייתי, חינך אותי, אדם בן 30 ומשהו, 40, איך הוא לא ענה לי מילה אחת, או התחצף אליי, הוא קילל אותי מה שקיללתי אותו. כשהוא חזר אמרתי לו, שיש תורה, יש מידות. שאין תורה, אין מידות. רבותיי, תדעו לכם, לא משנה אם יש לך זקן ופאות, לא משנה כלום. כל אחד ממכם מייצג את הקדוש ברוך הוא. בדרך שלך שאתה נמצא. תעשה קידוש שם השם, אל תעשה חילוש שם השם. אתם זוכים השבוע למתן תורה. כל אחד ואחד, תלמדו את חוקות התורה. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמורו, ועשיתם אותם. וחי בהם האדם. שנזכה בזמן ברך. שעל כל מי שיושב כאן, אלה שבאו וגם אלה שלא באו, ששם יברך אותם. יהי רצון ממנכם מיכאל, ומשמאלכם גבריאל, מנפניכם אוריאל, ומאחריכם רפאל, ועל ראש כולכם שכינה תקל. תזכו למזל, ברכה והצלחה. תזכו לקבל את התורה באהבה ובשמחה. שהתורה תחיה את המזל שלכם, ותחיה אתכם, ותהיה לכם שמחה בחיים שלכם. שיהיה לכם ברכה ופרנסה ושפע. שההצלחה בכל העסקים שלכם, בכל העבודות שלכם. שהילדים שלכם יישארו יהודים כשרים וטהורים, ביראת שמיים טהורה. בבשורות וגזרות טובות, ששום מקטרג ושום צרה וגזרה לא תבוא עליכם. ויהיה ברכה בכל מעשה ידיכם, וכל הטוב יבוא עליכם ובתיכם. רפואה שלמה לכולכם, לנשים שלכם, שינתנו לכם לבוא לכאן, לבעלים שנשים נמצאות כאן, לילדים שלכם, תזכו להיות מאושרים בחייכם, שכל הטוב יבוא עליכם, עליכם וכל אשר לכם, לחיים ברכה ושלום, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. אמן.